הרצאה שנייה, ועכשיו אנחנו נדבר קצת על אקזיסטנציאליזם. לצורך ההרצאה הזאת, שהיא מין כללית כזאת, לצורך ההרצאה הזאת, אני לא עושה הבדל בין קאמי, סארטר, במובן מסוים האקזיסטנציאליזם שמופיע אצל היידגר. אני לא כל כך רוצה לדבר על קירקגרד. אני בכל זאת אגיד שתי מילים על קירקגרד. אוקיי, לא רציתי לדבר. ואם יהיה לחץ, אם תכתבו, אם אנשים יכתבו לי, תעשה הרצאה על קירקגרד, אני אעשה, אבל אני לא כל כך רוצה לעשות את זה. למה אני לא רוצה לעשות את זה? משתי סיבות. אחד, אני לא אוהב את קירקגרד ואני לא בקיא בו. שתיים, פעם לא אהבתי את קירקגרד ולא הייתי בקיא בו, אבל חשבתי שאולי יש שם משהו שאני לא רואה. היום, כשקירקגרד נהיה מאוד מאוד אופנתי, התגובת נגד שלי היא לשנוא אותו יותר ולתעב את הרעיון כולו. במיוחד הייתי באיזו הרצאה באינסטיטוט פרנסז על תרגום של קירקגרד, וישבתי שם ככה עם עט ונייר ורשמתי לי את כל מה שנאמר, וכשחזרתי הביתה קראתי את זה, הגעתי למסקנה שבאמת קירקגרד לא משכנע אותי. אז בכל זאת אני אגיד שתי מילים על קירקגרד כדי לא כי הוא נחשב לאבי האקזיסטנציאליזם, למרות שהוא באמת לא רלוונטי לשיחה שלנו בגלל שזה מין אקזיסטנציאליזם דתי כזה. קירקגרד חושב במושגים כאלה של האדם, יש שלוש פאזות כאלה של מדרגות רוחניות. המדרגה הראשונה היא המדרגה האסתטית. כן, האדם חי את חייו לפי שיקולים אסתטיים, מה שנראה לו, מה שמסתדר לו, מה שמייצר הרמוניה בחיים שלו. זה אדם נחות מאוד אצל קירקגרד. כן, אתם יכולים לתאר לעצמכם שבהשקפה שלי האדם האסתטי הוא מצב טוב מאוד. אחר כך, אחרי האדם האסתטי, קירקגרד מדבר על האדם האתי. האדם האתי לא משתמש בשיקול האסתי, אלא הוא שואל את עצמו מה נכון, מה טוב ומה לא טוב, מה הצו, מה צריך לעשות, וקירקגרד לא מתעלף גם מהאדם האתי. מעל האדם האסתטי ומעל האדם האתי, קירקגרד מעמיד את האדם הדתי. האדם הדתי והדגם הוא אברהם, כן? מה הדגם שהוא מעמיד? אברהם ששומע קולות להרוג את הבן שלו ועושה את זה. עכשיו, זה... למה זה בשורשי האקזיסטנציאליזם? אתם יכולים קצת להבין מהסוף של ההרצאה הקודמת עם היחס של ניטשה למוסר. כי במוסר אין קבלה של העמדה שלך לבד מול העולם כקיים לבד כאן ועכשיו וצריך לקחת את, להיות המחוקק של עצמך. אצל קירקגרד גם אין את זה, כי אתה מעביר אחריות לאל, אבל יש כבר את החצי הראשון של המשוואה. אז זה פחות או יותר הסידור. טוב, עכשיו בואו נעשה את המבוא הקצר שלנו לאקזיסטנציאליזם. מהו אקזיסטנציאליזם? שוב, אני לא עושה פה הבדל, יש בטח מיליון סוגים, ואני חושב שאנשים שמאוד בקיאים בזה עשויים לכעוס קצת על הסוג ההכללות הזה, אבל זה מה שזה, זה הרצאות בפייסבוק. אקזיסטנציאליזם הוא העמדה שאומרת את שלושת הדברים הבאים. אחד, יש בעולם הזה... קיום ויש מהות, יש עלינו להעדיף בהתייחסנו לבני אדם את הקיום על פני המהות. מה זאת אומרת? הדוגמה הקלאסית שמרצים אוהבים לתת בשנה א', כשהם מלמדים את סארט או את קאמי, סארטר, זה אתה מסתכל על כלי כלשהו, על מגרפה, וברור לך שהייתה מהות קודם למגרפה, כיוון שיצרו אותה כדי שהיא תגרוף אלים, ולכן המגרפה הזאת יש לה פונקציה. לעומת זאת, כשאתה מסתכל על האדם, עליך לקבל את ההכרעה שלאדם, לאדם אין פונקציה, האדם אינו משרת מטרה, לא הייתה מהות אדם שהאדם נוצר כדי למלא. האדם איננו חלק מאיזשהו אפרט, הוא לא אמצעי לשום תכלית נוספת. במובן הזה, בתוך האקזיסטנציאליזם אנחנו כבר שומעים את קאנט, אבל לא משנה. כן, הרי מה קאנט אומר שתכלית, האדם צריך להיות תכלית ולא אמצעי וכו'. אוקיי, אז הנה הרעיון הזה של האדם, יש קיום שקודם למהות, למעשה אי אפשר לתת לו מהות. אם אומרים עליך, אתה סופר, אתה משורר, את פרחה, אתה ארס, אתה מזרחי, אתה יהודי, כן, כל מהות כזאת היא מולבשת אחרי שכבר יש קיום אנושי. איזה מין קיום זה? זה קיום בודד, לבד, אין אל, אין מוסר, אין מישהו אחר שיחוקק בשבילך, אין תקנה, אתה, הייתי גר אומר, הוא מושלח אל העולם, כן, כמו נורא מלוא של תותח, אתה, חייך עם תעופה של מי שנורא מלוא של תותח, כן, השורה המפורסמת של בקט, הן עומדות מעל הקבר בפסוקות הרגליים, יולדות ויום,
הופ, אתה נופל לקבר. כן, חיינו הם מין נפילה כזאת מהרחם של אמנו אל הקבר. במעוף הזה, מלוא התותח, אנחנו מושיטים ידיים ואנחנו אמורים כמו לתפוס איזה משהו. אנחנו לבד, אין אל, מושלכים אל העולם. והעמדה הזאת היא עמדה שמבקשת ממך, ככל הניתן, לראות את החיים מחוץ למנגנונים של היגיון, של סדר, של תקנות. אתה צריך להיות המחוקק של עצמך, אתה צריך להבין את הקיום של עצמך. למעשה אקזיסטנציאליזם זו חזרה אל האורקל מדלפי שמבקש מהבאים אליו, דע את עצמך. דע את עצמך, אין לך סמכות מבחוץ. המבוא הקצר הזה לאקזיסטנציאליזם שעשינו, צריך גם להסתייג, הרי שבסופו של דבר בעצם אין אף תורה פילוסופית במאה ה-20 שנכשלה כמו האקזיסטנציאליזם. נכשלה בכל הפרמטרים, קודם כל היא לא הולידה כלום, כן, אין פוסט אקזיסטנציאליזם, אין נאו אקזיסטנציאליזם, אקזיסטנציאליזם לא המשיך. הדבר השני, הדמויות המפתח, סארטר וקמי ואחרים, הם לא דמויות מופת. זאת אומרת, מה גודל ההתנגדות של סארטר לשלטון הנאצי? לא יודע. קמי קצת יותר, ובכל זאת, האקזיסטנציאליזם לא שרד. ואני חושב שאחד הסיבות שהאקזיסטנציאליזם לא שרד, זה בגלל שהוא לקח לעצמו שני אויבים מאוד מאוד רבי השפעה. קודם כל, הוא יצא נגד הפסיכולוגיה. למה הוא יצא נגד הפסיכולוגיה? כי אם יש לי תת מודע והתת מודע מכריע אותי, ואתם זוכרים את ההרצאה על פרויד, הכל סימפטום, אין לי התנהגויות, אין לי רצון חופשי, הכל מוכרע על ידי התת מודע. אם התת מודע שלי מכריע עליי, אין לי רצון חופשי, אני לא יכול להיות המחוקק של עצמי, אני לא האדם הדס זין העומד לבד מול לנוכח המוות ויכול לקבל, או במקרה של קמיל לנוכח האבסורד של הקיום האנושי ויכול לקיים את עצמו כמחוקק של עצמו. והדבר השני שהכשיל את האקזיסטנציאליזם זה שהוא סירב לראות את הדבר הזה שאנחנו נראה אחר כך אצל דה סוסיר, את האדם כחלק ממערכת. ופה שני הכישלונות האלה הפכו את האקזיסטנציאליזם לאסכולה מאוד נכשלת. סוף הרצאה שנייה.